ורד, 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 ורד חול. עיניו והשמש לה כדבש ו... חלב. בצפון כנרת, בדרום. בצפון אין כנרת אם תשתי את המים האלה. זהו, מה אני עושה? חבל, זה ירוס. היי, מה העניינים? יופי. קודם כל, היא גלמר, היא פאשן, בוא נראה מה היא לובשת. תראה, זה הנונשלנט שלה, והיא פשוט גורג'ס. בואי ספרי לי מאיפה החולצה. שאלה מולה, אני לא יודעת זה של הדמות. אה, באמת? זה שלי. אבל הקפקפים לכפר השעשועים. הקפקפים שלי. תראי לנו, הקפקפים. כמו שלי כמעט. אבל השארתי לי, זה של דניאל. כי הקפקפים זה הפיס הכי יפה פה. ובכן, את ועדי אימלבלוי משחקות אחיות. איך זה שהשיער שלך שחור והיא בלונדינית? האם זה שקר כלשהו? יש לנו בעיית פיגמנטציה במשפחה. אוקיי. ואני, חסר לי פיגמנט מאוד מאוד משמעותי, הבלונז'. אוקיי, אני... ואני יצאתי שחורה. זאת אומרת, את לא יכולה להיות הבת של פנינה רוזנבלום במציאות. למה אתה מעלה את זה? זה כל כך כואב. את יכולה לשפוך מחמצן. את מי ההורים שלכם יותר אוהבים בסדרה? אותה. האם תסכימי לשנות את שם המשפחה שלך להימלבלוי כדי להשתתף בפסטיגל? לא. כדי לצאת עם רודריגו בעברך? לא. כדי להרוויח יותר כסף? לא. עוד מלכה בערוץ הילדים? לא. תשובות יפות אגב. האם הסתדרת בעקבות מסודרים? לא. האם את מבטיחה שזאת תהיה העונה האחרונה של האלופה? כי באמת, נשבר כל... באמת, אם כל חטאת. אם אני מבטיחה? כן. לא. זאת מבחינתך שמפה זה יתחיל דווקא לגבי. אין לי שום שליטה על כלום. בסדרה היית נשואה לג'לאל, שחקן ערבי, טוב מידות יש לציין. שירי לנו שיר בערבית. حل بركند حل بركند حل بركند حل זה הייתה ארמית, זה לא ערבית, אבל אני אקבל את זה בתור שיר ערבי מטרף לאירוביזיון שמתקיים בנצרת, אגב בסוף החודש, וגם לי יש שם שיר. את משחקת את הכבשה השחורה של המשפחה. למה? למה אני משחקת? זה הספיק לי המה בעצם. שחקנית מבטיחה, שיחקתם מסודרים, נכון? נכון. את משחקת בעוד שלל סדרות, איך ההרגשה? יופי. סליחה, אותו שאלה ליעל שרוני. תודה רבה. הפלב הוורד, עם רוח ורד, עלינו. אתם לא אמרו לי שזה קריוקי. אגב, זה לפני פן וזה עדיין פאשן לגמרי. ביי גורג'ס. ביי.